הבאים וכיף גדול שהצטרפתם אלינו שוב לשבעת הסטנדאפיסטים הלילים שלנו. חזרנו. הערב אני שוב מארח את החברים המוכשרים והמצחיקים שלי, הערב יהיו איתנו. קודם כל, אח שלי המצחיק, המוכשר, מתן פרץ. סתום את הפה! מי אתה בכלל מוזר, יא יצור? מי אתה? שתוק! אז כיף גדול שהצטרפתם אלינו, איך אני שמח שאתם פה שוב. בדיוק אני ומתן ראינו תגובות לסרטון שלי בטיקטוק ומישהו הגיב לי, כן, יותר חזק, בוא, אז תפליק לי. יאללה, יצחקי, אתה רוצה להתחיל? אני רוצה להתחיל, אבל מעבר לזה, קצת ברואר, מה איתך? מה קורה בחיי הזוגיות, אהבה? מה חדש איתך? קצת נשמע ממך. שואה. אתה יודע שאסור להגיד את זה יותר? כאילו, אסור. אני מעדיף שיגידו. עבדה איתי מישהי פעם בפרימור באשדוד. אני לא הכרתי, זה יום הולדת של היטלר, אתה לא מכיר? נו, באמת. כבר לא נשארו גברים כמו היטלר. שימו לב למשפט הבא. אוי אתה בן של זונה! אתה הייתי מפנה אותה לקרדיולוג. איזה בוקס לראש הוא צריך לקבל, אחי, איזה... נו די! שזה אוקיי, מה אומרים? קודם כל, אני הפוך מהבחורה הזאת. אם אני רואה תינוק, אני חושב שאנחנו לא נסתדר במיטה, כי זה עבירה פלילית, אתה יודע, נכון? מהמם. אם היא לא אוהבת קטנים... אני אגיד לך יותר מזה, אני פסלתי בחורה פעם, התחלתי לצאת איתה, וגיליתי שהיא פתאום צוחקת סתם. יש בולבול או אין בולבול?